מה הקשר? בגלל שאברום אבינו עשה עקדת יצחק, לכן זכינו לקורבן התמיד. מה הקשר בין קורבן התמיד לבין עקדת יצחק? שאלה נוספת. גמרא במסכת כתובות דף י, אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אומרת הגמרא, מזבח מזיח, מזבח מזין, מזבח מחבב, מזבח מחפר. ארבעה פעולות עושה המזבח, אני לא נכנס עכשיו להסביר. מזבח מזין, אומר רש"י, מזין לפי שבזכות הקורבנות העולם ניזון. כל הברכה של המזון יורד לעולם דרך הקורבנות. שהקורבנות באים מן המזון, אומר רש"י, הרי מביאים קורבן זה מנשא, מביאים שם נסחים, מביאים שם את כל החלקים שקשורים לקורבן וגורמים לו ברכה. אומר המהרש"א, מזין, אתה יודע מה מביא תזונה לעולם? זה רק קורבן אחד. איזה קורבן? קורבן התמיד. קורבן תמיד הוא המזין, ושאר עולות שנקרבו עליו, שנאמר בו, את קורבני לחמי לישי. זה לחם של הקדוש ברוך הוא. אם אתה נותן לי לחם, אז אני נותן לך בחזרה לחם. כל הברכה שבאה לעולם, באה לעולם דרך קורבן התמיד. כל אחד שקורא את הדברים האלה, עומד מופתע. בכלל המילה הזאת לחמי היא פלא מופלא. את קורבני לחמי לישי, הקדוש ברוך הוא צריך לאכול לחם? המדרש אומר, מופיע בפרשת נשא אות י' במדבר הבא פרשה י' ב', בשעה שמשה רבינו שמע את זה, הוא נרתע לאחוריו. אומר המדרש, שלושה דברים שמע משה רבינו ונרתע לאחוריו. שמע שהקדוש ברוך אומר, ונתנו איש כופר נפשו, אמר משה, מה? איש כופר נפשו? איוב אומר, אור בעד אור וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. תגיד לבן אדם, צריך לעבור ניתוח לב, להשתיל לך לב בחוץ לארץ, צריך 100,000 דולר. אין לו 100,000 דולר, מה הוא יעשה? ימכור את הבית שלו, ילך לגור בדירת חדר וחצי, כדי להציל את החיים שלו. איש, נתנו איש כופר נפשו? שאל משה רבינו, כופר נפשו, איך אפשר לתת כופר נפש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תהיה רגוע. לא כמו שאתה חושב, אני חושב. בסך הכל חצי שקל. זה מה שאני מבקש כופר נפש. חצי שקל זה כופר נפש. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא את קורבני לחמי לישי, אמר משה, קורבני לחמי לישי? אנחנו ניתן לקדוש ברוך הוא לחם? כתוב פסוק, אמר משה רבנו, אם אנו מקריבים לפניו כל חייתו יער, ועורכים לפניו כל עצי לבנון, אין מספיק לו. שנאמר פסוק בספר ישעיהו, ולבנון אין די בער וחייתו אין די עולה. אז אנחנו יכולים להביא לו אוכל? איך נביא לו אוכל? ששמע משה רבינו הקדוש ברוך אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אמר משה, לך מקדש? איך נעשה את זה? איך נעשה לך מקדש? הן השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך, אנחנו נעשה לך מקדש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כמו שאתה סבור, אני סבור, תעשה משהו קטן, לפי הכוח של עם ישראל, 20 קרש בצפון, 20 קרש בדרום ו8 במערב. לא ביקשתי, אף על פי שכתוב השמיים כיסי, וארץ אדום רגלי, לא ביקשתי רק את המינימום שבמינימום. שומע מוישה רבינו את קורבני לחמי, אנחנו צריכים לתת לקדוש ברוך הוא לחם? שואל המדרש, תגיד, הקדוש ברוך הוא אוכל? מוישה רבינו עלה למרום, מה כתוב אצלו? לחם לא אכל ומים לא שתה. משה רבינו עולה למרום, הוא לא אוכל, הקדוש ברוך הוא אוכל? אז מה זה קורבני לחמי? שואל המדרש. אומר המדרש רבה פרשת השבוע, וכי יש לפניו אכילה ושתייה? לימוד במלאכי השרת משרתיו אש לוהד. מאיכן הם ניזונים? אומר רב יהודה, אומר רבי יצחוק, מזיו שכינה הם ניזונים, שנאמר באור פני מלך חיים. אז הוא, המלאכים ניזונים ממנו, הוא ניזון מאכילה ושתייה, אז מה זה קורבני לחמי? בא הנציב בפרשת השבוע ואומר ביאור נפלא ביותר, פשוט פשט חדש בקורבני לחמי. מה זה לחם? שואל הנציב. למה ללחם קוראים לחם? מלחמה. עוד משהו? אומר הנציב, לחם פירוש הדבר הלחמה. אתה לוקח שתי ברזלים, מחבר אותם, עושה הלחמה. יש לך כזה כובע, מוריד אותו, עושה הלחמה. לחם נחשב כהלחמה. מה אתה מלחים? אומר הנציב, אתה מלחים את הגוף לנשמה. הגוף צריך לאכול. אם הוא לא אוכל, הוא מת. איך אתה דואג שהנשמה תישאר אצלך ולא תברח? תן לגוף לאכול לחם. הלחם מחבר בין הגוף לנשמה. אומר הנציב,
אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע איך אתה נהיה מולחם אצלי, מחובר אצלי בהלחמה? מה מלחים? אני ואתה מולחמים בחיבור אחד. במה אנחנו מולחמים? בקורבני לחמי, תביא קורבן תמיד, אתה נצמד אליי. אנחנו נעשים מולחמים. איפה זה מופיע בעוד מקום? זה מופיע בעוד מקום, בגמרא במסכת חגיגה. לכו לחמו בלחמי, אומרת הגמרא, זה תלמוד בבלי. ברגע שבן אדם לומד גמרא, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא בהלחמה. אומר הנציב שני דברים, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מצמיד אותי, אני נהיה מודבק אליך. מה? קורבן תמיד ותלמוד. אם קורבן תמיד ותלמוד, אנחנו יכולים להבין מה שאומר המלאך ליהושע. אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים, אז אין לכם את ההצמדה של קורבן תמיד. ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה, אז אין לכם את ההצמדה של לימוד תורה. שני דברים שמצמידים אותי אליי בהלחמה, זה תורה וזה קורבן תמיד, את שניהם אין לכם. אם ככה, אומר הנציב, זה פירוש הדבר. את קורבני לחמי, אתה יודע איך אתה נצמד אליי בהלחמה? בהלחמה וקורבן תמיד. על ידי קורבן תמיד אתה מולחם, מצד הדבוק איתי בהלחמה. אם ככה אנחנו שואלים את עצמנו, מה יש בקורבן תמיד? שהקדוש ברוך הוא על הקורבן היחיד, שהוא אומר זה אתה נדבק אליי, אתה מולחם אליי, זה רק קורבן תמיד. מה יש בקורבן הזה, שמי שמקריב אותו נעשה מולחם אל הקדוש ברוך הוא? בא הנציב וממשיך הלאה עם אותו קו. וזה יסביר לנו, על פי זה, למה נשמחה מינוי יהושע למצוות קורבנות. אומר הנציב, הרי כתוב בגמרא במסכת כתובות, שמזבח מזין. כל הפרנסה באה דרך המזבח. אומר המהרש"א, מה בא? איזה פרנסה? הפרנסה באה דרך קורבן התמיד. אומר הנציב, משה רבינו בפרשת השבוע, אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני מסתלק מן העולם, כל אלוקי הרוחות, תמנה איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת ישראל כצון אשר אין להם רואה. אומר הנציב, מה מסביר משה רבינו לקדוש ברוך הוא? והקדוש ברוך הוא לא יודע מה צריך למנות, לא תהיה עדת ישראל כצון אשר אין להם רואה. למה אתה צריך להסביר את זה לקדוש ברוך הוא? אומר הנציב דבר נפלא ביותר. אמר משה, ריבונו של עולם, שלוש פרנסים טובים העמדת להם לישראל, אומרת הגמרא במסכת תענית, ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידיהם. המן בזכותו של משה רבינו, אם המן בזכותו של משה רבינו, אמר משה רבינו, עד עכשיו עם ישראל מקבל אוכל בזכות מי? בזכותי. מה יהיה כשאני אסתלק מן העולם? ממה הם יאכלו? עד עכשיו מקבלים אוכל בגללי, כיוון שהמן מגיע דרכי כשאני אמות. יהיו עדת ישראל כצון אשר אין להם רואה. למה? כי הרואה לוקח את הצון למראה ומראה להם איפה יש אוכל. מה יהיה כשאני אמות? מאיפה יהיה להם אוכל? אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שביקשת, יש תשובה. תגיד להם שיקריבו קורבן תמיד. ולמה יהיה עם קורבן תמיד? וקורבן תמיד אומרת הגמרא במסכת תובות, מזבח מזין. מה מזין? קורבן תמיד. כל הפרנסה באה דרך קורבן תמיד. אם אתה ביקשת פרנסה, מה התשובה? תגיד להם שיקריבו קורבן תמיד, דרך קורבן תמיד תבוא הפרנסה. עד כאן דברי הנציב.